ערב טוב ושבוע מבורך חברים, ברוכים הבאים למהדורה נוספת של בעל ובמהדורת המונדיאל. עזבנו אתכם לא מזמן, ביום חמישי, למי שלא יקשיב יום חמישי מוזמן לצפות. יום חמישי אמרנו שהמשחק של פורטוגל וגאנה ייגמר בסוף, ייגמר יפה, אנחנו שידרנו בתקופת המחצית. אז נחזור למשחקים מיום חמישי ברשותכם, מיום חמישי עד היום. שווייץ קמרון 1-0 לשווייץ. פורטוגל גאנה נגמר 3-2, במחצית שהם סיימו את מחצית א' היה 0-0. משחק מעניין מטורף. אורוגוואי דרום קוריאה, תיקו, 0. ברזיל סרביה 2-0, שתי גולים של החלוץ, 2 גול אחד מטורף, חצי מספרת, מספריים, לא יודע איך להגדיר את הביתה הזאת, אבל זו הייתה ביתה אחת הטובות. זה היה יום חמישי. יום שישי, ווילס איראן, איראן ניצחה את ווילס 2-0. הולנד אקוודור 1-1. תיקו. קטר סנגל 3-1. אנגליה ארצות הברית תיקו 0. כן, אני יודע, אמרתי לכם שזה יהיה ככה, אבל אמרתי. יום שבת, שזה היה אתמול. טוניס, אוסטרליה 1-0 לאוסטרליה. צרפת דנמרק 2-1 לצרפת. פולין, ערב הסעודית 2-0 לפולין. ארגנטינה, מקסיקו 2-0. היום, יום ראשון. יפן, קוסטה ריקה. קוסטה ריקה ניצחה בזכות גול אחד, הצילה אותה, 1-0. מרוקו ניצחה את בלגיה, כן, מרוקו ניצחה את בלגיה, 2-0. קרואטיה, קנדה, קיבלתי דיווח שבדקה השנייה אלפונסו דייביס כבר כבש גול. גרמניה, ספרד, זה משחק, ישודר ב9. המשחקים של מחר, קמרון, סרביה, ברזיל, שווייץ, דרום קוריאה, גאנה ופורטוגל, אורוגוואי. כן, אלה המשחקים. אנחנו רואים פה איזה סוג של מגמת היפוך כזה. כל קבוצה שהפסידה במשחק הראשון, כאילו בסיבוב הראשון שלה, חזרה עם ניצחון. כמו למשל איראן. איראן הפסידה פעם שעברה, נכון? קבלו את שותפנו תומר, אני אהרון מונדה, זה הפרשן שלנו תומר. כן, תומר. סליחה, אחי. מה המצב? מה שלומך? שבוע טוב. שבוע טוב, שבוע שנפתח בסערה. מה זה סערה? תסביר לנו. תשמע, אתמול פעם ראשונה בחיים צעקתי לאו מסי. כן, בוא נעדכן רגע את החבר'ה, ארגנטינה כבשה 2-0 מול מקסיקו, אחד הגולים הוא של מסי, גול יפה יפה. כן אחי, תמשיך. שמע, לאו מסי הגיע למונדיאל 2022, חברים, חיכינו לו, התאכזבנו ממנו, חלקנו הלכנו, לא אני, כן, אבל חלקנו הלכנו לפקוד בשירותים. אבל מסי, כמו מסי, הגיע בזמן, הציל את ארגנטינה, שדרך אגב, עדיין יש לך קבוצה, אחת כאילו לא מרשימות שראיתי במונדיאל הזה עד כה, ואם הוא לוקח איתם תואר, אני כבר, אתה יודע, אני כבר ברשתות החברתיות שלי, הפרטיות, כבר פרסמתי שאם מסי ייקח את המונדיאל הזה, אז אני, תומר, לא אגיד יותר קריסטיאנו רונלדו, לא אגיד אף אחד אחר. יהיה רק מלך אחד, וזה מסי. אוקיי. מה אם הטוויסט? אם זה הפוך, אם קריסטיאנו זה שיזכה בגביע העולם, אוקיי. אני לא רוצה לשמוע יותר מסי, the goat, the greatest of all time, זה לא מעניין אותי. יש לו מונדיאל? לא. לרונלדו יש? כן. אותו דבר למסי. נעשה את זה פייר. רונלדו כבר... זה הייתי חייב להוציא מהסיסטם שלי. רונלדו כבר אבל היו פה איזה שיא חדש, היחיד שכבש בחמישה מונדיאלים רצופים. מה, איך השיא הזה עובד? חמישה פנדלים או חמישה גולים? תגיד לי מה אתה עושה צחוק, מה זה חמישה פנדלים? זה שהוא כבש עכשיו פנדל? לא יודע. לקריסטיאנו, בכל המונדיאלים, אוקיי. בכל המונדיאלים כרגע הוא עומד על 8 שערים. אוקיי? אוקיי. במונדיאל הקודם, כזכור, היה לו את המשחק הענק מול נבחרת ספרד, שהוא שם 3. לדעתי זה הפנדל אולי השלישי שלו, מתוך 8.
בנזמה, הוא לא באמת כבש רק פנדלים. תשמע, אם כבר דיברנו על קריסטיאנו, בוא נדבר רגע על המשחק של פורטוגל שהיה ביום חמישי. אוקיי. אני חושב שהמונדיאל הזה התחיל ביום חמישי, חברים, במשחקים של פורטוגל וכמובן ברזיל אחריה. פורטוגל וגאנה פתחו את המשחק מאוד מאוד בהססנות, לא היו, כאילו השחקנים של פורטוגל לא היו מתואמים, גם נראה לי, מה זה נראה לי? דיברתי על זה ביום חמישי, שעוד היה, עוד שהקלטנו את זה במחצית השנייה, הראשונה, וכמובן במחצית השנייה הם חזרו, והם חזרו יותר לעניינים. פורטוגל קיבלה פנדל מפופק, אני אומר שזה גאונות, כן? שקריסטיאנו, השחיתת פנדל הזאת היא גאונית. הרבה אומרים את זה, אתה יודע? הרבה אומרים שזה הייתה איזה סוג של שחיתה כזה, אבל תאמת זה היה נראה די פנדל. לא שאני אחד גדולי הדור בכדורגל, אבל זה נראה פאול. תשמע, כאילו, יש כאלה שהיו נותנים פנדל, יש כאלה שלא היו נותנים פנדל. אוקיי. בגדול, כאילו, לדעתי רוב השופטים לא היו נותנים פנדל. זה לא משנה, הוא שם את הגול, המשחק התפתח מאז הגול הזה, ובסוף פורטוגל וגאנה נפרדו ב-3-2 לפורטוגל, שמיצב אותה בראש הטבלה. יש לה משחק מאוד קשה נגד אורוגוואי, שנמצא שם פדה ולברדי אהובי. אני רוצה להזכיר לפה לצופים, המשחק של פורטוגל ואורוגוואי מתקיים מחר. כן? הולך להיות מעניין. גם היום תומר. בוא נעבור רגע נושא, יש פה איזה משהו חם על הפרק. ב-9 גרמניה וספרד צחקות. אם אני לא טועה, גרמניה בגלל המצב שלה בבית חייבת לנצח. מה יקרה היום? מה יקרה היום? מה אני לא יודעת לך יקרה היום? מה, קוסטריקה הפתיעה את כולנו אחרי התבוסה הקשה 7-0 במשחק הראשון מול ספרד. אוקיי. היא הפתיעה את כולנו ובעצם ניצחה את יפן שהפתיעה את כולנו במשחק הקודם עם 2-1 לגרמניה. אז נוצר מצב כזה כרגע בטבלה שגם ספרד, גם קוסטריקה וגם יפן עם 3 נקודות. אוקיי. שבעוד גרמניה עדיין עם 0. וואו. כמו שאנחנו מכירים את הגרמנים, הם לא בדיוק האנשים הכי פריירים, הכי נאיבים, הכי וטרנים שיש. הם לדעתי הם הולכים להילחם, ואני אפילו אפתיע אותך ירון, לדעתי הם הולכים אפילו לנצח ובגדול את ספרד. אני אפילו יאמר לכל המאמרי ווינר, אני אפילו הייתי שם 4-2, 4-1, 5-3. כמובן זאת לא המלצת השקעה חברים, זה תומר אומר את דעתו של מה שיקרה הערב. אין לראות בזה ייעוץ פיננסי כלשהו, כן? לא שתהיו עשירים. לא, תשמע, תשמע. זה סוג של ייעוץ פיננסי למאמרים מבינינו, אתה יודע. אבל כן, לדעתי גרמניה היום לא תוותר, היא קבוצה פשוט איכותית מדי, ולא מגיע להם לעוף בשלב הזה, כמו של הארגנטינה. לא הגיעה פשוט לסיים את הטורניר בטעם גועל נפש כזה בשלב בתים. אני חושב שהם ינצחו. והמחזור הבא יהיה המחזור המכריע בבית הזה. ובכללי, אתה יודע, ירון, okay. בכל הבתים נפתחה, כאילו נפתח פה משהו. אני כזה הזלתי בהתחלה שאמרת שכל מי שהפסיד ניצח וכל מי שניצח הפסיד. היום היה לנו משחק שנגמר לא מזמן, מרוקו נגד בלגיה. נכון. מרוקו פשוט ניצחה 2-0 את בלגיה. ניצחון תוצאה שאף אחד לא חשב שיקרה. אותו דבר, לגבי, לצורך העניין, אוסטרליה וטוניסיה, שהיה היום. איראן גם הפסידה, לא? היום אתמול, אני לא זוכר אפילו. איראן גם הפסידה במשחק הקודם. אוסטרליה ניצחה. אוסטרליה ניצחה. אוסטרליה ניצחה 1-0. נראה לי אתמול זה היה. אוסטרליה ניצחה 1-0. טוניסיה. ניצחה 1-0 את טוניסיה. נכון. תשמע, אדם הבית הזה הוא לא פתוח כי צרפת כבר עלתה, כן? אבל יש שם יותר עניין. צרפת דנמרק, ראית? אני יכול לספר פה ראיתי מחצית. מחצית? את הראשונה, השנייה? הקריטית, הלא קריטית. הראשונה. לא ראיתי את הגולים בלייב של עניין. אוקיי. זה בדיוק מה שבאתי לשאול, איפה קרה עניין. עניין הוא בחור של פיפה, אחי. זה לא... הוא בחור של פיפה. הבחור פשוט מכונה. אני עכשיו יש לי פיפה 23. יש שם מהדורה של מונדיאל כתב. תקשיב טוב, הבן אדם הוא בדיוק כמו במשחק, זה לא הגיוני. אי אפשר לעצור אותו, יאבו. חיכו אותו טוב, אה? הוא באמת, באמת, כיום הוא השחקן הכי טוב בעולם.
עם כל הכבוד שלי למסי, רונלדו, נעימר, הוא הכי טוב, הוא הכי בלתי ניתן להצירה, הוא כאילו פשוט חלוץ אמיתי. חלוץ אמיתי אתה אומר. עוד פעם? חלוץ אמיתי. חלוץ. הוא, אתה יודע את מי הוא מזכיר לי? את? רונלדו השמן. איזה ישנו. נשבע לך. תקשיב, העוצמות. מטורף, מטורף, מטורף. באמת מטורף. פורטוגל אורוגוואי משחקות מחר. מה המצב שלהם? מה המצב של אורוגוואי בבית? מה המצב של פורטוגל? מי חייבת לתת את הניצחון? לאורוגוואי באמת יש חלוץ שמן, אחי, שקוראים לו לואי סוארז. לואי. עם כל הכבוד לסוארז, שאני מחשיב אותו כחלוץ השלישי הכי טוב בדור הזה אחרי מסי ורונלדו. תשמע, בן אדם כבר זר, נגמר הסרט שלך, אחי. כאילו, חזרת כבר לאורוגוואי, הרי כאילו השנה הוא שיחק בליגה של אורוגוואי. אוקיי. בן אדם לא בכושר, אחי, איך הוא ופדה ולברדה על אותו סקאלה? זה לא הגיוני. פדה ולברדה משחק בריאל מדריד, אולי השחקן הכי טוב של החצי עונה ששוחקה עד כה, אוקיי? אוקיי. הבן אדם, יש לו שרירים, אחי, בכל הגוף. הוא רץ 25 קילומטר כל משחק, שם לך גולים out of this world. ומי יש לו בשפיץ? בריאל מדריד יש לו את בנזמה, את קרים בנזמה, את ויניסיוס ג'וניור, את רודריגו. מי יש לו באורוגוואי? סוארז! סוארז! אחי, די! הוא לא ברמה, הוא לא רמה. דרווין נוניאס. עם כל הכבוד. לא ברמה. אוקיי, בוא נעבור למשחק הבא. אני חושב שהוא מעניין, אני טוען שהוא מעניין. ברזיל, שווייץ. מה נראה לך יקרה שם לך? ירון, היד שלך נחתך, אני... שם לב? אוקיי. היד שמחזיקה את העד נחתך לך. אוקיי. לגבי שווייץ, ברזיל, תשמע, נעימר נפצע. הם אופטימיים שם במחנה הברזילאים, אופטימיים, הם אומרים שהוא יחזור בקרוב מאוד אפילו, לפני שמינית גמר. הבנתי אבל שכבר קבעו לו מראש, שתי משחקים שלא משחק. שתי משחקים קדימה, הוא לא משחק. תלוי, זה תלוי מה יהיה היום, מה יהיה במשחק מול שווייץ, אתה מבין? אוקיי. אם הם ינצחו, הם ייתנו לו לשבת עוד יום לנו, אוקיי? כן, כן. אבל אם הם יעשו טקו או יפסידו, הסיפור משתנה, חביבי. צריך להבין, שווייץ לא פריירים. זהו, בגלל זה, אני מכיר אותם בתוכנות ה... אני לא אומר שהם ינצחו, אבל גם להגיד עכשיו שהם יפסידו, זה לא כזה, אתה יודע. למרות שאחרי המשחק, אחרי התצוגה שברזיל הביאה, אני לא יודע אם יש קבוצה שיכולה לעצור אותה חוץ מאולי צרפת. אולי, אתה אומר. לא, לא רואה. רק אמבפה. אז ברזיל, אתה אומר, סליחה, צרפת, אתה אומר שהיא הוכיחה את עצמה. צרפת אלופת עולם, חביבי. אתה אומר שהיא... אם אנחנו מדברים על צרפת ככה, שבן זמה לא משחק, קוקו לא משחק, פוגבה לא משחק, קנטה לא משחק, כל המפלצות האלה לא משחקים, ועדיין אנחנו אומרים, הם הולכים להגיע כנראה לגמר, ויש מצב ינצחו, אז אתה צריך להבין, הצרפתים, אחי, הם... רציניים. לא בואו שחק משחקים. לא בדיחה בכלל. יש עוד משחק שיכול להיות מעניין. אולי זה לא נרשב, אולי זה לא שתי הנבחרות הכי נוצצות בעולם, אבל זה נבחרות סבבה שעד עכשיו כיכבו. דרום קוריאה וגאנה. מה דעתך בנושא? דרום קוריאה וגאנה משחקות מחר. זה משחק שהייתי שמח לצפות בו. אתה מבין? זה לא הנבחרות הכי טובות, אבל אתה יודע שיש שם עניין, יש שם קצת בשר. אני חושב שסון, הון מיסון, השחקן האהוב עליי. ועליי? כן, כן, הון מיסון זה השחקן האהוב עליי. אוקיי. היום. הוא ובן זמה. לא יודע, אחי, זה, תשמע, אני לא מכיר את הנבחרות האלה, כי אנחנו לא באמת מכירים את כל השחקנים כן, שם. כן, לא, אמרתי. אבל אני, תשמע, אני תמיד בעד נבחרות אפריקאיות. אבל האהבה שלי לסון, יום מינסון זה כזה, יאללה שיהיה תיקו. טוב חברים, אני הייתי ירון אחד הרבה. אחד! הופה, דיווח חי עכשיו בזה הרגע, אחד אחד. דקה 35. דקה 35, אחד אחד, קנדה קרואטיה. הופה, איזה יופי, המשחק פה מתחמם, תישארו מעודכנים, אנחנו נהיה פה כמובן גם מחר, דווח לכם את התוצאות.
אני הייתי ירון מונדה. אנדרי קרמרי. זה הפרשן שלנו, תומר לגסה. תודה רבה. עד הפעם הבאה, נשתמע. Peace.